הליגה הקטרית יצאה אתמול לדרך, וכבר במחזור הראשון שוערה של אל סעד התעורר לסיוט, כאשר גרם לשער באשמתו הישירה אחרי טעות זוועתית כשניסה לבעוט בכדור ופשוט פספס אותו. קבוצת אל מרקיה נהנתה מהמתנה וקבע שוויון במשחק, וגם קיבלה בחזרה את המומנטום אחרי שהייתה בפיגור של שני שערים בדרך למהפך 4-2. בדקה ה-92 אגדת הכדורגל סנטי קסולה צימק את התוצאה ל-4-3, אבל זה כבר היה מאוחר מדי, ואין ספק שהגיבור הטרגי של המשחק הוא השוער מוחמד חביב, שבאמת עם טעות יוצאת דופן גמר לקבוצה שלו את המשחק כבר בפתיחת העונה. לא נעים בכלל.